בפרשת ויתחנן 515 תפילות ביקש משה רבנו מהקדוש ברוך הוא לזכות להיכנס לארץ ישראל. משה רבנו ראה את גודל המעלה והקדושה והאור הרוחני העצום שיש בארץ ישראל. ואם אנחנו מדייקים בפסוק, משה רבנו בעצם ביקש שתי דברים. אחד, אברא נא את הירדן, אני אעבור את הירדן ויכנס לארץ, והדבר השני, ואראה את הארץ הטובה. משה רבנו ביקש מהקדוש ברוך הוא גם להיכנס לארץ וגם לראות את הארץ. ואנחנו רואים שהקדוש ברוך הוא אמר למשה רבנו, רב לך, אל תוסף דבר אליי עוד בדבר הזה. אתה נגזר שאתה לא תיכנס לארץ. לגבי הכניסה לארץ, הקדוש ברוך הוא סירב. אבל לגבי הבקשה לראות את הארץ, כתוב, עלה ראש הפסגה ושא עיניך וראה. הקדוש ברוך הוא הראה למשה רבנו את כל הארץ. אומר רבי נתן מליקוטי הלכות, מדוע הקדוש ברוך הוא הראה למשה רבנו את ארץ ישראל? מה היה החשיבות שמשה רבנו הראה את ארץ ישראל? אומר רבי נתן דבר נפלא. הצדיק מסתכל בכל מקום בעין טובה. בשעה שמשה רבנו הסתכל בארץ ישראל, הוא הסתכל על ארץ ישראל בכזה חיבה ואהבה. הוא ראה את הקדושה, את האור הגדול שיש בארץ ישראל, על ידי הראייה שלו, הוא האיר את הקדושת ארץ ישראל. כשהצדיק מסתכל עלינו, אז הוא מאיר בתוכנו את הנקודה של הקדושה, את האור הרוחני שיש בתוכנו. בשעה שאדם הולך לציון של הצדיק, הצדיק עומד שם, אנחנו לא רואים, אבל הצדיק נמצא, הוא בא בספרי המקובלים, הצדיק נמצא על הציון. וצריך לדעת, כשאנחנו באים לציון של צדיק גדול, הצדיק מסתכל בנו, הוא מעורר את הנשמה האלוקית שבקרבנו. להקדשת השיעורים של הרב להצלחה, לזיווג, שלום בית, רפואה, לעילוי נשמת. התרומה עבור עזרה להפצת התורה. ניתן לפנות לטלפון 02-650-2929. תודה רבה ותזכו למצוות.